Come on, everybody. Come on, everybody, let's go. הכביש הוא לא משחק ילדים. לכו שחקו בגן שעשועים. סופרמן! יואו, רבקה, אני חייבת לקנות את השמלה הזאת. את חייבת? חבל שלהביא לי את הכספומט של אמא שלי. כספומט זה לא ויזה? כספומט ויזה, אמרת משנה, יאללה. וואללה, נכון. אוי. רבקה, יש לך במקרה אודם? וואללה, כן. ואיך אני נכנסת בכלל? סופר זהב. תגידי, מה זה משנה? תראי איזה חתיכו. וואלה, איך אתה גם איפה לסתור הפלאפון שלך? איך אני גם איפה לפייסבוק שלך? תגיד, יש לך חתימה? תגיד, הם לא יגידו שבועות האלה? תגיד, נראה לי הם קיבלו זהב זוהמוע. תגידי, חרציקה. חרציקה? לא, אני רוצה! הכביש הוא לא משחק ילדים. אם שותים, לא נוהגים, הכביש לא, משחק ילדים. עזרו לילדים הקטנים לחצות את הכביש. עצור! הכביש הוא לא, משחק ילדים. זהירות בדרכים, נציל לך את החיים. עצור! בטרם תעבור! הכביש הוא לא, משחק ילדים. זהירות בדרכים, נציל לך את החיים. חגורת בטיחות, לא משחק ילדים. היא תציל לכם את החיים. כשחוצים את הכביש, מסתכלים שמאלה, ואז מסתכלים ימינה, ושוב פעם שמאלה. ורק, אחר כך חוצים את הכביש. Ups, a lot of downs, made it back, lost my dog. But here I stand, a better man. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I'm coming.